אחת הצופות שאלה אותי איך אני עושה מילוי במכחול. אתם יודעות שאני, מי שעוקבת אחריי, אני תמיד עושה בשיטה משולבת. אבל אני אראה לכם איך אני עושה במכחול ולא בשיטה משולבת. אז הלקוחה חזרה למילוי, אני אשייף לה את הכל ואני אחזור אליכם כמה דקות. שאני מתחילה, אני קודם כל מניחה טיפה מויטה פריימר לפני עבודה במכחול. בדרך כלל שאני עובדת במשולבת אני רחלי תרפי את האצבעות. בדרך כלל שאני עובדת במשולבת אני לא שמה פריימר כי לא צריך, הדבק הוא מאוד חזק והוא בעצם מחזיק לי את הכל. אבל כשאני עובדת במכחול אני מניחה פריימר. עכשיו בעצם מה זה מילוי? תחשבו שכאילו יש לכם שיער שהוא צבוע ואתם הולכות לחדש ולעשות שורש. מה שחשוב זה לראות מה כיוון הצמיחה. זאת אומרת, לפעמים לקוחה מגיעה עם צמיחה מטורפת שבאמת זה כבר כמעט כמו בנייה, ולכן את זה צריך לשים לב. אז יש ציפורניים שאני אשים שני כדורים ויש ציפורניים שאני אשים כדור אחד. במקרה הזה פה אני שמה שני כדורים, אני מניחה פה כדור ואני הולכת לכל הפינות פה למלא את החסר, כי מהפינות ברח להמון, ואז אני שמה כדור בקטיקולה. בדרך כלל במילוי זה כדור אחד בכיוון הצמיחה, רק כאן אני שמה כדור. עכשיו, זה אותו דבר בדיוק עם הציפורן שהייתה לי, הייתה ציפורן של סטליטו, או ציפורן מניפות, או לא משנה איזה צורה, בלרינה, מרובה, עגול. תמיד אני מסתכלת על הצמיחה, אם אני צריכה כדור אחד, או שאני צריכה למלא עוד כדור. אז כמו שאתן רואות, אני שמה רק כדור אחד פה, פה אני אשים שניים. כי אם אתם יכולות לראות פה, זה חסר יותר. רחלי תרפי. אז אני שמה כדור פה במרכז, ואני מביאה את כל החומר לכאן. בכדור אחד ליד קטיקולה, לא הייתי מצליחה לעשות את זה. ועכשיו אני אשים את הכדור, שבדרך כלל אני שמה אותו, כשהן חוזרות למילוי. אז תמיד בנות תסתכלו על הצמיחה, אם אתם צריכות כדור אחד או שניים.